דגני בוקר קראנץ'. כשמשהו מושלם, אין מס להוסיף. וויה, רישוי 2025 במחירי 2024. בכל העולם כבר מכירים את דורון בן דוד, איך אפשר שלא כשהוא משחק בפאודה ובסדרה שעת אפס שזכו להצלחה עולמית, אבל הוא החליט שהצעד הבא שלו בקריירה הוא דווקא כאן, על בימת התיאטרון, תיאטרון באר שבע, בהצגה החדשה בשם עד שהמוות יפריד בינינו, ועכשיו הוא איתנו, שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום. שלום. אוי, עד שהמוות יפגיש בינינו. יפגיש בינינו. יפגיש בינינו. יפגיש בינינו? וואו. זה לא אנחנו השמות, אנחנו נאשים את העורך. לא, הכל טוב. רק שתדעו, זה לא אנחנו. בוא ספר, כי אתה יודע, די מצמרר לשמוע את זה בשנה. פעם זה היה כאילו רומנטי. נכון. לא, ההצגה היא, אפשר להגיד, היא עוברת בכלילות. כן, האבל והשכול שם עובר בכלילות, אז עד שהמוות יפגיש בינינו בתיאטרון באר שבע. הצגה שדפנה זילברג ונועה לזר כתבו. דפנה זילברג מביימת. זה מסע מרתק ומצחיק של החיים שלאחר המוות, ומה הכוח של האהבה גם. שירה נאור משחקת יחד איתי ויחד עם רון ביטרמן ואורן כהן ודורית לב-ארי. וזו הצגה קסומה שפורטת, אתה יודע, על כל המיתרים, גם הרגשיים וגם כן, אבל ההצגה היא על אלמנה צעירה. נכון, אלמנה צעירה. שמגלה שנה אחרי שבעלה נפטר, שהוא השאיר סוג של צבא. צבא מאוד מיוחדת. שמה יש בה? צבא עם אופציות. שדרך החבר הטוב שלו היא מגלה שבאמת הוא השאיר לצבא שיש שם 3 גברים פוטנציאליים. שהוא בחר לה מבעוד מועד. שהוא בחר לה מבעוד מועד, עשה עבודה מאוד מוקפדת, ועשה דייטים עם כל מיני גברים, ובסוף יש שלישיית גמר הוא פשוט רוצה שתהיה לה אהבה חדשה אחרי המוות. כל זה כשזה מתכתב עם המצב שלנו. נכון. שיש כל כך הרבה אלמנות צעירות שנמצאות במצב הזה. אנחנו קיבלנו תגובות מטורפות מאנשים גם אנשים שבתוך כל התופת הזאת של 7 באוקטובר שחוו, באו אלינו ממש אישית מאחורי הקלעים ויצאו כל כך מחוזקות, זה נשים בעיקר, יצאו כל כך מחוזקות מהסיפור הזה. ואנחנו עשינו את שלנו, ואני חושב שההצגה הזאת היא אחד הדברים הטובים שנעשו על במות ישראל. וואו. כי היא פשוט, הכל קיים בה. מבינה, וגם הכל גם מונגש בצורה כזאת שהיא משית, דרך צחוק. לטפל בכאב, אני חושב שזאת הדרך הכי נכונה והכי אנושית שיש. אנחנו רגילות בכלל לפגוש אותך בעיקר בסדרות. נכון. תיאטרון פחות. עשית עד עכשיו? עשיתי לא מעט, פשוט לא יצא, אבל האמת שלפני שקיבלתי את ההצעה הזאת מדפנה, כזה, אתה יודע, הוצאתי את זה קצת לעולם וליקום, פיזרתי שבא לי קצת תיאטרון, ואז פשוט התקשרה אליי. וזה הגיע, כן, זימנתי את זה, האמת. יש עדיין את הדבר הזה, פעם, נכון, אמרו שתמיד שחקני טלוויזיה רוצים לשחק בתיאטרון, כי יש איזשהו פרסטיג' להיחשב יותר רציניים, זה עדיין? הדבר הזה עדיין קורה בעולם? אני חושב שזה קורה, כן, אבל לא אצלי, אני פשוט ניגש לזה כי זה גם אהבה אחרת, זה כמו עוד איזה ילד, כאילו, זה כמו ילד שני. זה אהבה אחרת לגמרי. זה אהבה אחרת לגמרי, זה גם, זה אנרגיות אחרות. אני אמרתי בפתיח שהרבה מאוד אנשים בעולם מכירים אותך, בעיקר בזכות פאודה. מה השתנה בשנה וחודשיים? מאז 7 באוקטובר, בתגובות שאתה מקבל, כי אני זוכרת, לפני איזה 2 ערכתי פה משלחת מווייטנאם, שרק רצו לדעת אם אני באמת מכירה את השחקנים של פאודה. כאילו, הטירוף בעולם, אנחנו לא יכולים בכלל להבין איזה טירוף בעולם יש, והאם ברגע שהתחילה המלחמה וראינו את האנטישמיות גואה, אתם גם מרגישים את זה. ברור, בהתחלה זה היה יותר, כמובן, את זוכרת, זה היה את ההתחלה שהיה... אבל התגובות שאנחנו מקבלים בעולם זה באמת ברמה, גם לפעמים גם קצת צחוק של כאילו, לכו, כנסו הצוות, פשוט לכו ותעשו שם איזו עבודה חזקה וזה, אבל כולם פשוט מתים לדעת מה יהיה בעונה חדשה, ואם זה באמת קשור גם ל7 באוקטובר, אז מה יהיה בעונה חדשה? לא שאני מתה לדעת, אני רק שואלת בשביל אחרים. אני לא באמת יודע מה יהיה, אבל זה כן יהיה סביב, זה ליאור כבר אמר שזה יהיה סביב 7 באוקטובר, זה יהיה אחר, כמובן, כי מן הסתם אתה חייב לבוא בדלת אחרת. אני עוד לא קראתי, אבל אני מאמין
היוצרים וכולם יתעלו מעל עצמם. תשמע, אנחנו מדברים מלא על פאודה, אבל עוד סדרה שהזכרנו בהתחלה היא שעת אפס, שהיא נבחרה לאחת הסדרות כן, הבייבי שלי. הכי טובות על ידי הניו יורק טיימס, שזה לא דבר שמה בכך. שמקבלים בשורה כזאת לשחקן, אתה יודע, איך אתה מגיב לבשורה כזו? תראי, זה לא הפתיע אותי, כי באמת שעת אפס היא זכתה גם בפסטיבל כאן בסדרה הכי טובה בפסטיבל. אז הדבר הזה זה כאילו עוד איזו תוספת על השמחה הגדולה הזאת שכבר קיימת על שעת אפס. באמת, שעת אפס היא סדרה מבחינתי אחת החשובות שנעשו פה בארץ. שגם מתכתבת עם המצב שלנו. גם מתכתבת עם המצב וגם עם הקונפליקט, כן. היא כל כך חשובה, ואני כל כך גאה בסדרה הזאת, ואני כל כך שמח שניתנה לי ההזדמנות להיות חלק מתוך הדבר הגדול והעצום הזה. ויש חלום בעקבות הדברים האלה, גם פאודה וגם עכשיו, אתה יודע, הפרסטיג' המטורף הזה של שעת אפס, כן להגיע ולעבוד בחול ולפתח קריירה בינלאומית? כן. זה קורה, כן, זה כרגע מתהווה. האמת שאנחנו מצלמים עכשיו סרט בינואר של דני איי, מתחילים לצלם על 7 באוקטובר. 7 באוקטובר. זה, אמנם זה לא, כאילו, זה יוקרן בהוליווד, אבל זה לא כרגע מהסרטים הגדולים של הוליווד, אבל זה סרט מכובד מאוד, עם הפקה מאוד מכובדת, אז אני הולך ועושה צעדים לדבר הזה, זה כבר מזמן קורה, אבל זה פשוט עוד לא קרה, כי זה עוד לא צריך לקרות, כשזה יקרה זה... אתה יודע, על כל אחד, על כולנו עברו השנה וחודשיים האלה, יושבים פה הרבה אומנים, שחקנים שהתגייסו ומגויסים כל אחד והגיוס שלו. אז כאומן אני בטוחה שהתגייסת המון, ולצד זה דווקא, אני יודעת שאתה מדבר על זה, דיברת על זה מאוד בפתיחות, על חרדות שעברת ועל התקפי החרדה שעברת. כמה השנה וחודשיים האלה אליך כאדם, כאיש משפחה, הפך להיות טריגר להתקפי חרדה שהיו בעבר? אני חשבתי שזה פסח עליי, ורק לפני איזה חודש-חודשיים התחלתי להרגיש באמת ניצנים של הדבר הזה. זה ברמה כזאת שאני לא מסוגל אפילו לשמוע, למרות שאני מתעקש גם כאילו להיכנס לפעמים לסיפורים, כי אין ברירה, אתה חייב גם להיות חלק מתוך הדבר הזה. אבל פשוט הייתי מתחיל להזיע ומתחיל ממש כאילו להרגיש דופק חזק. ברגע שהייתי נכנס לתוך הסיפורים, מתחיל לשמוע. אבל בהתחלה אמרתי, בסדר, אנחנו במצב כרגע, אנחנו כולנו בתוך הבלנד הזה, בתוך המרינד הזאת, ואני מתפקד. אבל אז משום מה, בחודשים האחרונים פשוט, זה גמר אותי, ואני גם מתחיל עכשיו, חזרתי שוב פעם לטיפול, אז אני מרגיש שאני צריך קצת להוציא ולפרוק. להוציא. כן. ומצאת את עצמך יוצא ומופיע, ונמצא בשיקום, ומופיע בפני חיילים, ואני חושבת גם על הרגע הזה שבו, אתה יודע, אתה מקבל את הטלפון הזה, שחבר טוב שלך, שמשחק איתך בפאודה, שהוא פצוע והוא פצוע קשה. זה פחד. אין לך, אתה מאבד את האחיזה באדמה באותו רגע. אני גם לא ידעתי מה לעשות, ואני רץ לאשתי, ואני אומר לה, מה קורה? הוא לא אמר לי מה קורה איתו. דיברתי עם רותם שמיר. הוא רק אמר לי, עידן נפצע, וזהו, וניתק את הטלפון. הכל מעורפל. ואתה לא יודע מה קורה, אין לך מושג. והלכתי לבקר אותו, ואומנם המראות לא היו קלים בכלל, ממש. היה לי מאוד קשה לראות את זה, ובכלל לא ידעתי גם איך לטפל בתוך הסיטואציה הזאת. אבל ברוך השם הוא בריא ועומד על הרגליים, ויוצא עם הופעה חדשה, ועם חומרים שהם חשובים, ואני גאה בו, ובכל מי שמחלים ויוצא ומתעקש, יש לו הרבה כוח, ובכלל גאה בכל צה"ל ובכל המדינה הזאת. וראית הרבה שהסתובבת בין פצועים. כן, וראיתי, דרך אגב, פגשנו מישהו שהייתה לו פגיעת קשה מאוד, ממש קשה, ואני זוכר אותו, כשבאנו לבקר אותו, סליחה שאני לא זוכר את השם שלו, אבל באנו לבקר אותו, ואני זוכר שהוא היה שם, והוא הסתכל עלינו קצת בבושה, כי לא נעים לי שתראו אותי במצב הזה, ואז ראיתי ברשתות החברתיות שפשוט הוא הרבה יותר בריא, יצא ממש מכלל סכנה, והוא פשוט מאושר, ורק ראיתי את החיוך שלו זה היה... כי באותו רגע ממש לא רציתי, הייתי כל כך... זה היה קשה, כי אתה לא רוצה שיראו אותך במצב הזה, ובאמת הוא היה כולו... ודיברנו בעיקר עם הבת זוג שלו ועם אמא שלו, אז אני ממש שמח
שיש לנו שהוא גם... בסדר. כן, שהוא בסדר, ולכולם יש כוחות... כן. בוא נדבר על הדמות הזאת שמבליחה לי בהפסקת הפרסומות. הרבה פעמים יש לומר, אדוני. הפרסומת של סנפרוס, נכון? דמות, אני כאילו, לקח לי רגע להבין שזה אתה, כאילו, מאיפה הבאת את הדמות הזאת? איפה זה היה עד עכשיו? הטייק-אוף על הדמות של דורון בסדרות. זה האמת שהיה קיים בתסריט, זה רק היה, כאילו, כל הרעיון היה להוציא באמת את הדבר הזה. אני מת על הדברים האלה, אני אוהב את כל הסלפסטיק האלה, והדמויות האלה, המהירות, והכל קורה כזה, זה כיף, זה חגיגה, אני חולה על זה, אני עושה את זה הרבה בבית. כן, זה משהו שקרה לך לעשות משהו קומי, מתוך המקום דווקא שאתה מגיע מנור מאוד רציני. אני באתי מהקומיות, אנשים לא מכירים ולא יודעים באמת עדיין, אבל אני באמת באתי מהקומדיה, אבל בסדר, זה כרגע קורה עכשיו זה קורה. יושבים עליך יפה מדים, לא משנה של מי. ושמו אותך, כל תפקיד שצריך מישהו במדים, מביאים את דורון. כן. טוב, דורון, תודה רבה. תודה לך. שיהיה מאוד בהצלחה. עד שהמוות יפגיש בינינו. תיאטרון באר שבע, בשבוע הבא, ב-24 לדצמבר, תופיעו גם בתל אביב, במרכז דול. תודה רבה. טוב, עכשיו זה הזמן לומר שבת שלום לארוחות האחרונות שלנו, והכל כך מוכשרות שלנו להיום. הן משחקות סבתא ונכדה בסרט החדש.